טוב, אז מסתבר שכל מה שצילמתי בבוקר נמחק, אז אני אתחיל עכשיו מחדש. היום יום חמישי ואני באוניברסיטה, והרבה ביקשו ממני לעשות ולוג איך אני לומדת באוניברסיטה, ונשבעת שעשיתי, זה פשוט נמחק. אז אני אראה לכם עכשיו מה קורה, וגם את המשך היום שלי. קרה לי דבר עכשיו מאוד מאוד עצוב, ושברתי ציפורן, ואני ממש עצובה בגלל זה, אבל לא נורא. תכף אני הולכת לאירוע שמתקיים בבוג ראשון, אני חושבת, ליד הסנטר, ליד איזיגוף סנטר בתל אביב. ועכשיו אני עוד באוניברסיטה מחכה שהמונית תבוא לקחת אותי. אז חשבתי שבינתיים אני קצת אדבר איתכם, אני אראה לכם את השמיים של נורא נורא יפים עכשיו. תראו איזה יופי. אז זאת האוניברסיטה. הבניין שאני עומדת בו זה הבניין שמאחורי הבניין הגדול הזה. אבל כאן אני בדרך כלל יושבת כשיש לי הפסקות ארוכות. ומצאתי לי איזה ספסל בודד כזה, שתראו, שאני יכולה לשבת פה בזמן שאני מחכה. אז אוקיי, אז מה עבר על היום? אז היה לי היום הגשה שהייתי צריכה לעשות, לא בדיוק הגשה, הייתי צריכה להעביר סוג של שיעור קצר, והאמת שהיה ממש מוצלח ונראה לי שאהבו, וגם אני אהבתי, וזה היה ממש כיף. ואחרי זה היה לי חלון, אז אכלתי אוכל צהריים עם ארבל, חברה שלי, וזהו, עכשיו אני מחכה למונית, אני מקווה שהיא תגיע בקרוב, וזהו, ואני הולכת באמת לאירוע הזה של איזה בוטיק יופי, משהו כזה אני חושבת, שבאמת חברה, בלוגרית, ארגנה את זה, אז אמרתי שאין סיכוי שאני לא הולך ובאמת אפרגנה, וברור שאני אצלם לכם משם. אמורה להוסיף אותי מונית שכבר יש בה בנות, אז אני מניחה, אני לא בטוחה, אבל אני מניחה שיש שם בטח מישהי שאני מכירה, ואם לא, אז לא בטוח שאני אצלם בתוך המונית, אבל אני בטוח אצלם כשאני אגיע לשם. אז אני אראה אתכם תכף, ואני עכשיו אוכל לי משהו קטן לפני שאני הולכת. ביי בינתיים. טוב, אז סיימתי עכשיו את החטיף אנרגיה הקטן שלי, והאמת שהוא לא ממש הסביר אותי, אז אני ממש מקווה שיגישו אוכל באירוע הזה, או לפחות איזה דשנוש קטן, כי אני באמת רעבה. אבל יש לי עוד קצת זמן עד שהמונית מגיעה, אז חשבתי שאני בינתיים אראה לכם מה אני לובשת. אני לובשת ג'ינס של אמריקן איגל, עם המגפיים המהממות האלה, שמגיעות עד מעל הברך. מצד אחד זם, ומצד שני זה כמו אור נחש. נראות? נצטע כאן לוליינות. קניתי אותם עכשיו שהייתי בניו יורק, אני מתה עליהם, הן מהממות. יש להם מין עקב זהב קטן. אני ממש ממש אוהבת אותם, כבר הרבה זמן רציתי. ואני לובשת גופיה שהיא מין סוודר קצר. ומעל זה מעיל, גם שקניתי בניו יורק, צבאי כזה, כמה אתם יכולות לראות. יש לו מין פרווה כזה ואני מתה על זה. כמובן שזאת פרווה לא אמיתית. בחיים הייתי קונה פרווה אמיתית. מאוד, זה התיק שלי. לא כל כך רואים אותו. זה גם תיק מעכשיו שהייתי בניו יורק, של קייט ספייד, למי שמכירה, אני מתה עליה. ותראו, יש לי כאן את האלכוג'ל האהוב עליי. איזה טריח זה. פאמפקין קאפקייק. ויש לזה ריח ממש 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 טוב. וגם קניתי את המחזיק הזה, שהוא לדעתי יותר אלגנטי כזה, כדי לשים אותו על תיקים יותר יפים או יוקרתיים, מאשר הדברים הצבעוניים האלה. וזה הריח שאני הכי אוהבת בעולם. טוב, נראה לי שאני אתחיל לזוז. בוא נראה מה השעה. כבר 4 וכמעט 20, אז נראה לי שאני ארוס את עצמי ואני אלך לכיוון השער. כי השער של האוניברסיטה הוא טיפה יותר למטה. צריך לעבור את העצים האלה ולרדת למטה. אגב, מי שלא יודעת, האוניברסיטה ענקית. כאילו, הבניין הזה שהראיתי לכם פה, זה ממש לא הבניין היחיד. זה כמו עיר קטנה, יש כאן מלא מלא בניינים, וכאילו אני יכולה ללכת ברגל, איזה, לא יודעת, רבע שעה מהקצה הראשון לקצה השני, או לא יודעת, אולי אפילו יותר. אולי אני מגזימה? לא, אני חושבת שרבע שעה. אז כן, אז אני צריכה להתחיל ללכת לכיוון היציאה. אז עכשיו אני מול המון סושי, אחד האהובים עליי, ובאופן מפתיע, אני לא אוכלת שם עכשיו. אני עכשיו אראה לכם באיפה? למזודו סבו, בית של סבון. בואו תראו, רגע אני אכנס, תראו איך זה נראה.
טוב, אז כבר נכנסתי מקודם, בגלל זה אני לא עומדת עם המוקלם. ולא ממש הסבירו לנו מה הולך להיות כאן, אבל דבר אחד זה פס את העין שלי, שזה הצדפות האלה, שתאמינו או לא, זה סבון בריח של לימון. והשולחן כאן נורא נורא יפה. יש כאן סושי! ודברים טעימים. רגע, בואו נראה ביחד מה יש בו. אוקיי, זה חמת גוף, סבונים. טוב, אני מניחה שיותר סבתו בהמשך, אני אצלם לכם בדיוק מה בדיוק מה מה הולך כאן. אבל בינתיים אני אוכל משהו ואני אחזור. קוראים לי טוב, אני כאילו בעלת המקום, אני מייצרת את כל הקולקשן במיוחד שלך הנסודות, שמה בתוך הדברים כאילו ריחות מאוד יצרים. את מייצרת בעצמך? אני לא מחשבת את כל הסבונים והדברים, אני עובדת עם כמה יצרנים שונים שהם מומחים כאילו כל אחד בתחום שלו, שמנים לרוק. אבל אני מסתכלת מוצר מוצר, כל מה שנכנס. מוכרת את הריחות. מוכרת את המרכיבים. ואני מוכרת לכל שהם כאילו מאוד צרפתית אומרים פנס, כאילו מאוד ספר. כן. דברים יהיו מודלים יותר, כאילו מה שאנחנו מוצאים פה בדרך כלל. נכון. מייבים את הריחות מצרפת, מגרס, ומייבים אותם את כל הבעלים בכלל. ומה הריח האהוב עלייך? הריח האהוב עליי, אני חושבת שהנר הקטנור הזה, שהוא נר תפוז עם תערובת של כמה מרכיבים אחרים, אני מאוד אוהבת אותו. הוא עדין גם. אם את רוצה לדרך אותו יותר טוב, את פשוט מציעה אותו, והוא מחזר לך ממש מדהים. ויש לו ריח מעולה. יש את הסבון מזה שלפי דעתי הוא כאילו ממש מזין. מה? וואו, וזה כשזה ריחות שעוד הרחתי. זה ריחות שעוד הרחתי. איזה כן. זאת הכוונה. כי זה לא מסק שהוא כזה של כמו ש... יש גם וואט מסק, אבל וואט מסק הוא יותר מודח, יותר מקצת, יותר מקצת, יותר מקצת, זאת הכוונה, לעשות גם ונילים שהם לא הוונילים שאת לא חושבת שמכירים. יש, אני סובבת ונילים מוגזמים. אני גם לא מבין ונילים מוגזמים, אבל בחרתי בחברי הוונילים פה שהם למרות הנעימים. כן. טוב, אז אני אחר כך אמשיך כשכולם יבואו להראות לכם את כל הסבונים, אני אתראה דרך. טוב, אז הגעתי הביתה כבר לפני שעה בערך. החלפתי בגדים, אני עכשיו עם החולצה שתום מבעלת הבית של למזו דו סבו האמת שאני ממש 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 גמורה. אמרתי לכם, קמתי בשש בבוקר והיה לי יום באמת עמוס, כבר שומעים על הקול שלי שאני עייפה. נורא בקלות אפשר לדעת עליי שאם אני עייפה, אם אני רעבה, אם אני שקופה. החלפתי להוריד את כל הציפורניים שלי, כי הצפר אותי שהציפורניים שלי פשוט נשפרה ויצאה במקום. אז החלטתי להוריד את כל הציפורניים הלא אמיתיות. בעצם בעיקר המשתגעת, כבר הורדתי את הבנייה והחזרתי והורדתי. עכשיו לגבי ההשקה, היה ממש כיף, לא ציפיתי שאני אענה ככה, והופתעתי ממש לטובה. גם הבנות שבאו היו מאוד איכותיות, באמת נבחרו בפינצטה, ואני מאוד אוהבת אותן. וגם בעלת המקום, מי שאחראית בעצם על כל הקונספט והייתה שם ואירחה אותנו היא תום, גורמתו מצרפתיה, היא מקסימה, היא מדהימה. באמת, אני ממש התרשמתי ממנה, יש לה חוש אסתטי נורא נורא גבוה ובקטע עולמי, כאילו החנות שלה נראית הכי אירופאית והכי
הכי מיוחדת ויוקרתית, והקטע הוא שהמחירים ממש לא יקרים, אז באמת שבא לכם לראות, אני ממש אהבתי, אני בטוח אחזור לשם, וכמו שהם ראיתם, קיבלנו את הקופסה הענקית הזאת, הוורודה הענקית הזאת, עם השם שלי עליה, שזה די קנה אותי, כל הקופסה הזאת. כבר פתחתי חלק מהדברים, אז אני אראה לכם. יש כאן כמו סוכריה על המקל. זה פשוט בעריכות מדהימים. תראו איזה עורך, זה קאפקייק, וזה סבון, וזה מריח מעולה. מאוד. יש לי כאן ארטיק, גם את הסבון הזה, שהוא באותו ריח של הארטיק, לדעתי. וחוץ מזה, אני אראה לכם, היא גם הביאה לו עוד קופסאות, כל עטוף כל כך יפה וכתוב, תראו, פה יש לנו, לא יודעת אם אתם רואות, אוי, לאן אתם נראה? הנה, דיסק און קי, עם כל המידע ותמונות מהבוטיק שלה, כאן הייתה החוצה, כתוב כאן לייפסטייל, וכאן well being and happiness. ותראו מה מסתתר פה, יש כאן פילינג לגוף, יש קרם גוף שהוא בערך מדהים שממש אהבתי, יש כאן, אוי זה מגניב, זה נר, נר מסאז' בעצם, זה נר שמדליקים אותו, יש כאן שתי פתיליות כאלה, וכשמחבים אותו בעצם שופכים אותו על הגוף וזה ממש כמו שמן מסאז'. יש כאן כמה סבונים מוצקים, דרכות מדהימים, טוב, יש כאן הרבה דברים, שמן מסאז', שמן לגוף, נר בריח הכי טוב שהלכתי בחיי, וריח אורנג' בלאסם, בקיצור, שווה שווה שווה. וזה בקופסה ענקית ורודה, ואני מרגישה כאילו קיבלתי מתנה מסנטה. ואני ממש ממש אוהבת זה. אז עכשיו מה שאני עושה, אני מסדרת את ארון החורף שלי, כי עד עכשיו הייתי עדיין בארון קיץ, יש לי ארון אחד בחוץ, בחוץ חדר שינה, וכל החורף שם, אז הבאתי את זה לפה. בגלל זה החדר שנראה כמו גיהנום כרגע. אז אני עכשיו אסדר את כל זה, אחרי שנחתי קצת, כי אני שונאת, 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 שונאת שמבולגן לי, אני איך אסדר את זה, וזהו, אפילו שיום חמישי היום נראה לי שאני אלך לישון, כי אני כמו מקלחת ולישון, וזהו, היה לי ממש כיף להראות לכם היום, לאן הלכתי, ואיפה אני לומדת, ואפילו שחלק גדול מהסרט נמחק באוניברסיטה, אני כן חושבת שקיבלתם איזו טעימה קטנה, ואני בטוחה שאני אעשה עוד סרטון באוניברסיטה די בקרוב, ואם לא בקרוב אז בהמשך, וזהו. אז אני מקווה שאהבתם. אם אתם באזור בתל אביב, בבוגרשוב 53, אני נמצא בדלת הסנטר, אם אתם באזור אתם חייבות, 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 חייבות להיכנס. אני בטוחה שיהיה שם, שוב, כאילו יש מלא דברים שבא לי, אז כן. טוב, יוצא שוב שאני חופרת, אז אני אכל לכם מה טוב. זהו, איבדתי את זה. יאללה, אני הולכת לארגן פה, ואני אראה אתכם בפעם הבאה. ביי ביי.